שלום חברים, אני עוקב אחרי הפטריה הזו פה כבר כמה שנים וזו כבר שנה רביעית ברציפות שהיא מופיעה באותו מקום בגודל המרשים הזה. הפעם הגעתי אליה קצת מאוחר, אחרי הגשמים היא לא נראית כל כך טוב, אבל בפעמים קודמות ראיתי אותה ממש כתומה, צעירה ויפה. היא לא אכילה, רעילה אפילו, אבל הגודל, הצבע, זה פשוט יפהפה ומרשים. מזכירה מעט את טבורית הזית, אבל אם תסתכלו מקרוב, דבר ראשון שתוכלו לראות זה שהכובע שעיר מלא מין קסקסים כאלה, וטבורית הזית אין לה את הקסקסים על הכובע. בנוסף הרגל שונה, היא צהובה יותר מאשר כתומה כמו של הטבורית, ובכל אופן שתיהן לא אכילות. עכשיו אתם רואים פטריה כתומה גדולה, אלא אם כן זו נטופה, אין סיבה לקחת אותה.